כבוד הרב הטלפון שלו. האמת, קשה לי קצת הריכוז. הייתה לי שיחת טלפון, עכשיו במשך 20 דקות הגעתי ממבשרת. לא. אברך משי, אברך צעיר לימים, ילדה שלו בגיל 3, מצאו לה את מחלת הסרטן בעין. זה לא מקרה הראשון השבוע, רק השבוע. תחילת השבוע עוד מישהו סיפר לי שאשתו, אישה צעירה, מצאו לה השם ישמור. רבותיי, זה מפחיד. זה מפחיד. מה החיזוק שאני לוקח לעצמי, בלי נדר ועזרת השם? שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. בואו נתחזק בשמירת הדיבור. לא לדבר על אנשים, לא לדבר, לא להזכיר דברי גנאי חלילה. כל הגאולה העתידה של עם ישראל זה אם אנחנו לא מדברים אחד על השני. משה רבנו אומר, אכן נודע הדבר שאחד דיבר על השני. הוא אומר, אני עכשיו מבין למה עם ישראל סובל. בואו נתחזק בזה. פרשת השבוע, רואים מה כוחו של דיבור. בלעם לקלל, מה זה לקלל? מה הוא עושה? מוציא מהפה. משה רבילעם, משה רבנו בא ואומר, ודיברתם אל הסלע. תדבר, כוח של דיבור. בואו נתחזק בזה בעזרת השם. היום נושא של השיעור יהיה אבטיח על הסכין. אולי זה נשמע באמת מעלה חיוך. אבטיח על הסכין, אני רוצה לדבר פה על פירות חתוכים שאנחנו מקבלים או רוכשים או נמצאים במקומות ציבור, עוד מעט נפרט, ובעיקר כן על מקומות שהמוכר חותך לך בסכין, והרבה פעמים בצידי דרכים זה ישמעאלים, מה כשרותו של אותו סכין. ידועה הלכה שכל דבר שנוגע עם חם בחם, אז הוא בולע. זאת אומרת, אם אני לוקח סיר בשר שבישלתי בו בעבר בשרי, ועכשיו אני רוצה להכניס לי בפנים לשפוך חלב, למה? כי יש לו חור בשקית. מותר או אסור? מותר. למה? אבל זה סיר בשרי, היות וזה קר. כל דבר קר אין בליעה, לא בולע, לא פולט. כשאנחנו קונים אבטיח, אבטיח קר, מי קונה אבטיח חם? ועל הסכין, גם אם אותו אחד ישתמש בסכין לנבלות וטרפות, אין לי בעיה, זה לא בולע. או, עכשיו תבוא תאמר לי, בסדר, אני מקונה פה חצי אבטיח, אבל אולי הסכין היה לא נקי. ראשית כל, היות ודרך המוכרים לחתוך, אתה לא הראשון, לא הקליינט הראשון, אז כבר גם אם הייתה שמנונית על הסכין היא יצאה. ב', יש הלכה במרן השולחן ערוך, סתם כלים, אינם בני יומן. אם זה לא בן יומו, גם אם הוא ישתמש בסכין, עברו עליו 24 שעות וזה נקרא נותן טעם לפגם. לכן אפשר לקנות אבטיח, חצי אבטיח מערבי, הלכתית אפשר, אין בעיה. יש לי בעיה, אנשים שהולכים לבתי מלונות שאינם כשרים, יש בתי מלונות בחוץ לארץ לא כשרים, והוא לוקח שם לינה בלבד. זה הולך לינה עם הטיסה, והוא רוצה, נכנס לחדר האוכל, פירות וירקות שלמים אין לי בעיה, אבל פירות וירקות חצויים גם אין לי בעיה, אגם שאני לא יודע באיזה סכין. יש לי בעיה לאכול שם סלט. סלט זה גם כן עם בצל, זה יכול להיות עם שום, זה יכול להיות עם פלפל חריף, דברים חריפים, דברים חריפים. בדוחקא דסכינה יש הרבה פוסקים שמחמירים, זה כבר בעייתי. לכן במקומות כאלה תיקח פירות ירקות שלמים, לא חצויים.
מיץ תפוזים אשכוליות, מה הבעיה? בבית מלון בחוץ לארץ, אם זה סחוט לידך סוחטים, אין לי שום בעיה. זה בסדר, ולמה? מה עם אורלה? רבי משה, מה עם אורלה? אורלה בחוץ לארץ נוהג, אבל אומר מרן, ספק אורלה בחוץ לארץ מותר. כשכבודו נמצא עכשיו בחדר האוכל, אני מקווה שאתה רק שואל תיאורטית, לא באמת. כשאתה נמצא שם בחדר האוכל, במלון הלא כשר, גם הפרי הזה יש לו ספק אורלה, ספק אורלה מותר בחוץ לארץ. בארץ ישראל רוב פירות לא אורלה, אין לי בעיה. אשכוליות ותפוזים, מה הבעיה? יש בעיה אחת, הרבה פעמים אם משאירים את זה הרבה זמן את התפוזים, יכול להיות בעיה של תולעים וחרקים שנכנסים לשם. זה צריך להיות מסננת בד צפופה, ואז כבודו ישתה. אחרת, אני במו עיניי ראיתי באבו גוש, במכשיר שסוחט תפוזים, מלא מלא יבחושים כאלה תולעים. איך זה הגיע? זה הגיע, לא ניקו את המכונה, אין מסנן, ולכן צריך זהירות. עצם האבטיח לקנות, אין לי בעיה. גוי, אין בעיה של תרומות ומעשרות. גוי פטור מתרומות ומעשרות, אורלה לא נוהג באבטיח. אבל תרומות ומעשרות, אם זה גידול גוי, אין בעיה. כל הבעיה, אם זה גידול יהודי, אם הוא קנה את זה מהשוק הסיטונאי. וסיפר לי אחד שהוא מנהל, אחד ברמי לוי של כל הפירות וירקות, משהו ארצי, הוא אומר שהמון פעמים הם שולחים את זה לערבים, פירות וירקות. זאת אומרת, זה גידולים שחייבים בהפרשת תרומות ומעשרות, לכן צריך זהירות. יש שמועות לאחרונה שבאבטיחים יש בעיה. מה הבעיה? היות וזה גדל יחד עם דלעת. מגדלים אותם עם דלעת, ואז מה? אבטיח עם דלעת, יש לי בעיה של כלי זרעים. גם אם זה נכון, כלי זרעים האיסור על מי שזורע. אבל אם יצא עכשיו הפרי שיצא ואני בא וקונה, הוא לא אסור. אולי מסייע בעד עוברי עבירה, אבל פה גם את זה לא שייך, כי אני לא יודע בוודאות, לכן זה מותר. יש בעיה אחרת שהזכרתי באחד השיעורים, אולי לא פה, יש ערבים שמגדלים בקרמים שלהם, זה נקרא כבר כלי הקרם. בכלי הקרם, מתחת לקרמים, הם מגדלים אבטיחים, מגדלים עגבניות. שמה פנטיקדש המלאה. שמה אומרת הגמרא, זה נאסר באכילה גם הענבים וגם האבטיח. אז לכן, זה לא מצוי הרבה, אבל זה מצוי. שיש כלי הקרם אצל ערבים. לכן, אני רוצה לסכם שורה תחתונה, שנשמור אותך. לקנות פירות, ירקות במקום עם תעודת כשרות. לקנות פירות שיש לי כשרות, אין לי בעיות של אורלה, אין לי בעיות של תרומות ומעשרות, אין לי בעיות של כלי הקרם, לא רוצה בעיות, תקנה עם תעודת כשרות. בבקעה זה בלי תעודת כשרות. ואיך אתה יכול, אם זה בצידי דרכים, בדרך כלל זה גידולים שלהם, אבל איך אתה יכול להיות בטוח במאת האחוזים שזה גידול גוי? אז אתה לא יודע, אז צריך להפריש תרומות ומעשרות, מספק, בלי ברכה. אתה צודק, בדרך כלל זה גידול שלהם, אבל היות ואני לא בטוח, אני אומר שוב, לא תמיד זה... אולי כדאי גוי נאמן במסלט, מסיח לפי תומו. תנסה לחקור אותו, איך זה אבטיחים כל כך יפים, פה, שם. ואולי יש בזה לא תכונם לפרגן לו, אבל אם הוא מסיח לפי תומו שהוא מגדל ואפשר לבוא ולראות, שמשמור אותך. אז זה יהיה אפשר. טוב. כמה שאלות שנשאלנו לאחרונה ושאלות שחוזרות על עצמם, רציתי שוב להתייחס לזה. ראשית כל, ודיברנו על זה בעבר, פולי קפה בחנויות בתל אביב, אין בעיה במקומות עבודה, במקומות ציבוריים, אין בעיה של כשרות בפולי קפה. יש כן, אם אתה אחר כך לאחר מכן שמים לך בפנים חלב, פה מה הכשרות של החלב, מהדרין, לא מהדרין, לכתחילה לקנות חלב מהדרין, שאין חששות
של בעיות כאלה ואחרות. כן הרב. ודאי, אני אחזור על השאלה. פולי קפה, הייתי ביום העצמאות במושב תלמים. היה יהודי עם כיסא גלגלים. שם שלח לו רפואה שלמה, הוא מאזין. מאזין למוסיוב. ואז אומר לי, הרב, בבקשה, ותגיד לרבנים, שיש שאלה מהציבור, אנחנו לא שומעים את השאלה. אם תוכלו לחזור על השאלה. הרב, אוהב ציון, לא שהוא צריך אותי, אבל רק שואל, האם שהציבור ידע, האם יש בעיה שגוי קולה טפולי קפה? כבר כתב בזה הגינת ורדים, כבר כתבו בזה חכם עובדיה התייחס לזה, אין בישולי גויים בקפה, אין בישולי גויים בתה, אם גוי מכין לי תה, מכין לי קפה, מכין לי שוקו, מכין לי סחלב, שהאבקה היא בכשרות, אין בעיה בדבר הזה. שיש כשרות באבקה, עכשיו שלא תבוא ותגיד, הרב פנחסי אמר שסחלב אין בעיה שגוי מכין, תלך לשם על הכפר הערבי, ואני לא יודע מה הכשרות של האבקה של הסחלב, ודאי שלא. זה מזכיר לי, אני דיברתי ביזדים שאין בישולי גויים בפלאפל. פלאפל, גם אם גוי הוריד למתגנת, אין בישולי גויים. למה? כי אדם מכובד לא אוכל פלאפל. יבוא אליך הרב אוהב ציון, יבוא אליך הביתה, תביא לו מנה פלאפל, לא נעים. לא נעים. פעם ראיתם, היום בימינו, פעם ראית בחתונה פלאפל? בבופה בחוץ קצת, אולי ככה נשנוש, גם יש נקניקיות. זה לא מכניסים את זה לאולם. בתימן, אנחנו בארץ ישראל, ברוך הבא. עכשיו, אז זה מה שאני אומר, אין בישולי גויים בפלאפל. התקשר אל היהודי, תקשיבו טוב. אומר לי, הרב, אנחנו נמצאים, לא יודע איפה היה באיזה צומת בצפון. הוא אומר, נכון אמרת שאין בעיה לקנות פלאפל מהערבים? כפרת אבון. אמרתי לו, לא. לא על זה התכוונו. לקנות מערבי פלאפל, אני יודע מה הוא תיגן בשמן, פסח חמור. מה פתאום? אני מדבר שאתה יודע במסעדה כשרה שהכל כשר. ומי שמוריד את הפלאפל המתגנת, הוא גוי, אין בעיה. אבל אני מתגנים שם בצ'יפס, בשמן, עוד דברים. אני לא יכול לסמוך בשום אופן. טוב. עוד שאלה שחוזרת ונשנית ולא מפסיקה להישאל, הנושא של הקוקה קולה. קוקה קולה בכל העולם. האם הוא כשר או לא? כולם חושבים גזרה שווה קוקה קולה מבני ברק לאמסטרדם. רבותיי, אני אחזור בתמצות ממש. הקוקה קולה באוקראינה. רבי שמעון, אתה שותה קולה? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אל תגלה מה הסוד של קוקה קולה, אנחנו לא רוצים שתגלה. תקשיבו רבותיי, שנייה אחת ברשותכם. יש באטלנטה, בארצות הברית, מפעל ששם מייצרים את התרכיז של הקולה, ושולחים את זה לכל המפעלים ברחבי העולם, עשרות מפעלים ברחבי העולם, גם בבוטוניה וגם ביריחו וגם בבני ברק ובאוקראינה ובכולי. אבל הסביר לנו הרב לנדה, אבא של זה של היום, עלה הרחמו, הוא אמר, מי שמתיר את הקוקה קולה בלי לבדוק זה פשע, זה פשע. ולמה? הוא טוען שנכון שמייצרים את התרכיז באטלנטה, אבל איך מייצרים? יש הרבה חומרים, הוא לא אמר את כולם, הוא אמר לנו מספר חומרים שמביאים לשם. אחד מהם קרמל. קרמל זה הצבע השחור של הקולה. הוא אומר, כשאני נותן כשרות אני נוסע באירלנד במפעל קצה שמייצרים את הקרמל, מכשיר את הליין,
כי יש קרמל חלבי. אני בודק שהקרמל מגיע כשר לאחר הכשרה, מגיע לאן? לאיפה שאמרנו, לשם זה מגיע למפעל, למפעל באטלנטה. בסדר גמור. עכשיו, אומר יש עוד מלא רכיבים, איך אתה, מי פיקח עליהם? מי פיקח על הגליצרין, החומר הממתיק בקולה? מי פיקח שעשו אותו? התקשר אליי, אני כתבתי באחד הירחונים, לא לשתות קוקה קולה בלי כשרות, וגם אותם שמיובאים מאוקראינה בכשרות מחזיקי הדת. התקשר אליי הרב שנותן את הכשרות של מחזיקי הדת. שלום, אני הרב פירט, כן, אני הרב שנותן את הכשרות, שלום, שלום וברכה, אני אתבע אותך בבית משפט. אמרתי לו, על מה תתבע? הוא אומר לי, אמרתי לו, מחילה, כבודו איפה נמצא עכשיו? ביררתי עם הרבנות הראשית, איפה כבודו נמצא עכשיו? הוא אומר לי, בארץ ישראל. אמרתי לו, יופי. אתם עכשיו מייצרים שם באוקראינה? אמר לי, כן. אמרתי לו, יש שם משגיח? הוא אמר לי, לא. אמרתי לו, נכון, יש שם מכשיר של יין במפעל? אמר לי, נכון. אמרתי לו, איך אתה יודע שלא משתמשים במכשיר של היין? אומר, למה שישתמשו? אמרתי לו, אוקיי, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. מי פיקח על החומרי הגלם שהגיעו למפעל באוקראינה? על סמך מה אתה מדבר? עדיף לא לקנות. אני אומר שוב, בדיעבד אפשר. מה? לא, איזה טבעי, איזה נעליים. אמרו לי ברבנות הראשית זה בסדר, הוא מאיים על כולם. רבותיי, בואו נתקדם. כלי זכוכית. מה? אז אני אומר, סופו של דבר, לא שותים קוקה קולה בלי כשרות. ספרייט אין בעיה. בארץ של הרב לנדו מצוין. בחוץ לארץ, ספרייט אפשר. בחוץ, בארצות הברית אני יודע שה-OU בדק את הקוקה קולה ואין בעיה. אם הגעת למקום והתושבים המקומיים בצרפת אומרים לך, תשמע, בדקנו, אז בסדר גמור. צבעי מאכל, רבי שמעון, אני מבין שכבודו רוצה לפתוח חברת שתייה, צבעי מאכל, מלא צבעי מאכל, לא בריא, שומר נפשו הרחק מזה. אתם לא מבינים שלא תדעו כמה מחלות מאיים, כל הקולונוסקופיה שיש בדור הזה, ששולחים כל יהודי בגיל 40-50 כבר, שולחים אותו לעשות את הבדיקת מאיים הזאת, ולצערי הרב עברתי את זה גם השבוע, הייתי צריך מטעמי בריאות, כי אני אומר לכם, מלא, זה נכנס וזה יוצא, זה בהרדמה, מלא מחלות מאיים. ממה זה? מכל המאכלים המתועסים, מכל המאכלים האלה, כמה צריך זהירות, לא להכניס כל דבר לפה, כל השם ירחם עלינו. טוב, כלי זכוכית התבילו אותם ומצאו כשהגיעו הביתה מדבקה. האם זה פסל את התבילה או לא? אם זה מדבקה שאנשים מקפידים עליה, כמו מחיר, כמו, אז זה אנשים מקפידים, צריך לחזור ולהטביל ללא ברכה. אבל אם זה מדבקה של פירמה, של מותג, אז הוא לא מקפיד. אדרבה, נוח לו בזה, אין בעיה בדבר הזה. יהודי שואל, הכניסו למעון של הבן שלו מטפלת לא יהודיה. לא, זה קורה המון, בסדר גמור. עכשיו היא מכינה, מה היא עושה? מה היא שום דבר, מחליפה טיטולים, אבל היא מכינה בקבוק מטרנה לילד. האם יש בזה בעיה או לא? להלכה אין בעיה. אין מטרנה כבר, החומרי גלם של ההפקה שם עברו בישול, אין בזה בישולי גויים, זה לא עולה על שולחן מלאכים, זה בסדר גמור. אנשים שואלים מספר פעמים, קנינו חסה לא מפוקח, כוסברה, פטרוזיליה, לא משנה. עלים לא מפוקחים, האם יש אפשרות להכשיר? צר לי, התשובה היא לא. לא, אין אפשרות. זה מאוד מאוד קשה. השבוע הזמין אותי, היה איזה אירוע, ואז הוא הרב של מלון רמת הרנסנס. אדם יקר מאוד בשם ישי סקת. והוא אמר לי, בוא תעשה בדיקה בחדר אוכל של המלון. שם יש להם דבר שאין אותו בהרבה מקומות, המלון הזה, זה נקרא ג'קוזי. ג'קוזי שהוא שוטף את הירקות. עכשיו מדובר פה על ירקות
שהם נקיים מחרקים, גדלו בפיקוח, ובואו תראו הרבה פעמים מוצאים גם אלה שגדלים בפיקוח, תראו כמה חרקים. אז אלה שלא, לא משנה, הכל בישול יהודי, רמת כשרות גבוהה שם. היינו בסיור של חצי שעה, לא, רמת כשרות גבוהה. לא משגיח, מה פתאום, אתה סתם מדבר, ויש להם, יש להם 5-6 משגיחים, למה סתם? לא משנה. עכשיו, מה שאני רוצה לומר, מלצרים זה משהו אחד וטבחים זה משהו אחר. אני רוצה לומר, ברגע שקנינו ירק לא מפוקח, רבותיי, אנחנו לא משתמשים. לא משתמשים. מה, בל תשחית? כן. כן, אין בזה בל תשחית. חד משמעי. אני הזכרתי בשבוע שעבר שמשגיח כשרות התקשר אליי מבית מלון, מאחד מהבתי מלונות באילת, שהוא תפס שתגנו שמן ביום שבת. אז התקשר אליי אחראי על הכשרות באילת שהזין לשיעור, והוא אומר, מה, אנחנו היום ברמה גבוהה. זה נכון, היום בשנים האחרונות הרמת הכשרות בבתי מלונות באילת גבוהה, לא מאדרים ברמה של בישול יהודי הכל ובשרים בדץ, לא, אבל הרמה בעיקרון, יש שם כמה אנשים ירי השם שעושים את מלאכתם נאמנה. האם אפשר לשתות סודה מיובאת ללא כשרות? התשובה היא כן, סודה לא צריך כשרות. מים עם כיתוב בערבית ומגיע מהרשות הפלסטינאית, אין בעיה בדבר הזה. יהודי סוחר דירה עם המשפחה, הוא שואל על הקיריים, מותר להשתמש, עדיף לצפות באלומיניום את הזה. דבר אחרון, לחמם פיטה על הגז, האם יש בעיה של בשרי וחלבי? בדרך כלל, כשאני אומר על הגז, אני מקבל על המבער, המבער שורף את עצמו כל הזמן, ואין בעיה לחמם שם פיטה. טוב, כן. כרוב לא חסלה, דיברנו מספר פעמים שאפשר להשתמש, לאחר שהורדנו 2-3 שכבות ראשונות, קצצנו אותו, השרנו אותו במים עם סבון, שטפנו אותו מספר פעמים בצורה טובה, אפשר להשתמש. מוריי ורבותיי, אנחנו נמצאים ערב שבת קודש, פרשת בלק. יש דבר אחד ביהדות, ערך עליון ביהדות, וקוראים לערך הזה כבוד הבריות. התורה חסה על כבוד הבריות, רואים את זה על כל צעד ושעל. השבוע הייתי באחד השכונות פה ליד, באחד השכונות החרדיות, ואני אומר את זה בכאב, והיה איזה יהודי שהוא, לא יודע, מתקן, תקן, שרברב, לא יודע מה הוא היה. היה איתו בחור עם כיפה, אבל עם מדים של צבא. עבר לידו אדם חסיד, צעק לו, ציוני תסתלק. רבותיי, זה לא הדרך שלנו. גם אם אתה לא מסכים איתו, גם אם אתה לא בדעה שלו, לא משנה. נכון, הרבנים, הכל טוב ויפה, הרבנים כתר לראשנו, אבל לפגוע בבן אדם, לצעוק עליו ליד כולם, מה, אתה יודע מה עבר עליו? אתה יודע איך הוא הגיע למה שהוא הגיע? למה לזלזל? כבוד האדם, כבוד הבריות. סיפר לי יהודי, הוא אומר לי, תקשיב טוב, כשהיינו נערים, מה זה נערים? בכיתות ו' ז', הוא מספר על עצמו, הוא אומר על עצמו, ילד בכיתה היה לו שעון יקר. הוא אומר, באחד חמדתי את השעון, הוא הניח את זה על השולחן, לקחתי. הגיע ילד, אומר לרבי, למורה, גנבו לי את השעון. הרב סגר את הדלת של הכיתה. אמר, רבותיי, אף אחד לא יוצא מפה, אני רוצה לדעת מי לקח. אף אחד לא הצביע, אף אחד לא לקח. הוא אמר, כולכם תעמדו עם הפנים לקיר, אני אכניס את הידיים לכיסים שלכם. מספר הגנב, היום הוא אברך, הוא אומר על עצמו, הוא מספר שהוא רעד. הרבי אמר, אני מבקש מכולם לעצום עיניים. הוא אומר, הכניס לי את היד והוציא את השעון. הוא אומר, הרבי אומר, כולם יחזור למקומות. והוא לא דיבר מילה איפה הוא מצא את השעון, אצל מי הוא מצא את השעון. הייתי בטוח שהוא יעשה בלגן עם ההורים שלי, שום דבר. הוא אומר, זה נתן לי כל כך חיזוק, איך הוא שמר על הכבוד שלי. ספר על הכבוד. אומר, היה יכול לצעוק בכיתה גנב וכולם יסתכלו עליו, שום דבר. שמר על הכבוד של בן אדם. שמעתי
על יהודי ב... לא משנה איפה, באחד השכונות. הוא היה מתחזק כזה, הוא לא, לא ממש דתי. הוא אומר שהוא היה מחזיר עודף לאנשים, הוא היה עובד עליהם. כל, אף אחד לא יושב לספור. מזה היה, תלוי כמה היה מחירה, אבל הרבה פעמים מזה עוקץ אותו בחמישה שקלים, בזה 10 שקלים, בזה 20, אם היא מבוגרת גם ב50, עם כמה שטרות, בזה היה, עושה, חשב שהוא עושה כסף. הוא אומר, הגיע אליו אדם בגיל ה-50, אברך. אומר לו, אתה בטוח שהחזרת לי נכון את העודף? והוא מסתכל על הכסף ומסתכל לו בעיניים. אמר לו, כן, כן, הכל בסדר. הלאה, קליינט הבא. הוא לא אמר מילה. הגיע לקנות עוד הפעם. עוד הפעם הוא עקץ אותו. אומר לו, אתה בטוח שהחזרת לי את העודף הנכון? הסתכל לו בעיניים. אמר, בא בתור. אבל הוא אומר, בזה שהוא לא בייש אותי, הוא יכל ליד כל הקליינטים להגיד, אתה לא, לא מתבייש, אתה לא מתבייש לשקר, אתה לא מתבייש לגנוב. הוא אומר, חס על כבודי. רבותיי, ערך עליון ביהדות, תשמור על הכבוד של הבן אדם. גם אם תפסת אותו גנב, גם אם תפסת אותו. לא, לא, הוא חזר בתשובה. הוא חזר בתשובה, הוא סיפר את זה לרב, והרב סיפר לי את זה. הוא חזר בתשובה, לא מיליונים, איזה מיליונים. רבותיי, ברגע שאתה שומר על הכבוד, זה יכול להיות בבית, על הכבוד של אשתך. גם אם אתה כועס עליה, גם אם היא עשתה משהו לא בסדר, על הילד שלך, על הבן, על הבת שלך, לא משנה, על הסובבים אותך, תן לו את הכבוד שלו. תשמור על הכבוד של הבן אדם. בבני ברק, אחת המורות של כיתה וב, הגיעה ילדה, לא עלינו, עם עיוות בפנים. גם לא רק עיוות בפנים, לא נעימה, לא נעימה ובעייתית, בעייתית בהתנהגות. בהתחלה, בתחילה הבנות קיבלו אותה יפה. אבל אתם יודעים, אז עבר הזמן, התחילו, אחת התחילה וכולם אחריה לצאת עליה, לקום עליה וללעוג לה. היא לא הגיעה לבית הספר. האמא מתקשרת למורה, הבת שלי יושבת בוכה בבית. המורה לא ידעה מה לעשות. בעלה היה מבאי ביתו של הרב שטיינמן עליו השלום. אמר לו, כבוד הרב, מה לעשות? אמר לו, תקשיב, הסדר יום בכיתה שמתחילים עם תפילת שחרית ואחר מכן ארוחת בוקר, תגיד שהמורה תגיע מחר, תגיד, רבותיי, היום אין תפילה, ישר ארוחת בוקר. וכך היה, וכולם צעקו, המורה אסור, תפילת שחרית לא תאכלו על הדם. היא אמרה להם, הקדוש ברוך הוא מואס בתפילה שלכם. אם אתם לא מתביישים לשפוך דם של בת ישראל, מסכנה, וככה הקדוש ברוך הוא גזר עליה, אתם לא מתביישים, ויושבת בבית בוכה ודמעתה לחייה. ביקשו מחילה והלכו והתנצלו וכו' וכו'. התפילה לא מתקבלת. במה דברים אמורים? בפרשת שבוע שלנו, כולנו יודעים שהאתון עם בלעם, היא פותחת את הפה, המלאך רוצה להרוג את בלעם, והוא אומר לו, כי אתה גם אותך הרגתי ואותה החייתי את האתון. אומר רשי, ואתה מפני שדיברה והוכיחה אותך ולא יכולת לעמוד בתוכחתה הרקתיה, שלא יאמרו זוהי שסילקה את בלעם בתוכחתה ולא יכל להשיב, שחס המקום על כבוד הבריאות. המלאך, אומר רב חיים שמולביץ, כמה קידוש השם היה אם האתון הייתה נשארת בחיים. כולם אמרו, וואי, זאת האתון דיברה, איזה קידוש השם היו עושים ממנה. מה זה סלפי? זה לא מילה. כולם היו קדים בפניה. רבותיי, אומר רב חיים שמולביץ, ייפגע פה בן אדם. איזה בן אדם? רשע, מושחת מידות. נכון, אבל הוא ייפגע. כבוד הבריות, כבוד הבריות, גם אם הבן אדם מושחת, גם אם הבן אדם רע מידות, רבותיי, אין לך אתר לזלזל. אומרת הגמרא המפורסמת, גדול כבוד הבריות שדוחה לו תעשה שבתורה. הרב זוננפלד, רב יוסף חיים זוננפלד, הראש של הניטור הקרת הרבה של ירושלים,
הם הלכו משלחת של רבנים לחזק, לראות מה קורה בערים אחרות, והם הגיעו לעיר יפו, תל אביב יפו. אז לעיר יפו, מי היה שם? הרב קוק, עליו השלום. הרב קוק ידע שהודיעו לו שהם יבואו, ערך בפניהם, הרבנית הכינה קצת עוגיות וכוסותה. הרב זוננפלד, הוא היה מרד דארד ישראל, ישב בראש השולחן. הבן שלו התלווה אליהם ולחש לו באוזן, אבא, אל תשכח שאתה בתענית היום. איזה תענית? יורצייט. זה היה יום מיטת אביו. אל תשכח שבטעות לא תאכל או תשתה. אבא שלו לקח את הכוס חם של התה ואמר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הבן חשב שאולי הוא לא שמע, אומר לו, אבא, צום, צום, יורצייט, יורצייט. מסמן לו עם היד, זה בסדר. יוצאים מהבית, הוא אומר לו, אני יודע, יורצייט, אבל לא רציתי, ראיתי שהרבנית מסתכלת אם אנחנו שותים, לא שותים, לא רציתי לפגוע בה, גדול הכנסת אורחים. אומר, שתיתי את זה רותח כדי שאני לא יהנה, שאני לא יהנה, אני ממשיך לצום, זה בסדר. היה יותר חשוב לי לא לפגוע. רבותיי, כמה הרבה פעמים אנחנו חושבים, ואני אומר לכם את זה, יוצא לי שאני נשאל מאנשים, הרב, הסבתא הכינה והיא נפגעת, והאמא הכינה וההורים, לא משנה, אמרנו פעם, דבר שהוא אסור מבחינת הלכה זה אסור, אבל יש דברים שהם לא אסורים, ויש דברים שאפשר למצוא את הפתרון בלי לפגוע. בלי לפגוע. אני זוכר בערב פסח, מחילה רבי משה, התקשר יהודי ואמר לי שהם עושים ליל הסדר אצל הסבתא ואין מצב לבוא עם בשר מהבית, לבוא עם סיר, היא תיפגע, היא תאכל אותם בלי מלח. מה עושים? היא אוכלת כשרות רבנות והם אוכלים רק בדץ. מה עושים עם הבשר? אמרתי לו, אני חושב על רעיון, בפרט עם הסבתא, היא יוצאת צפון אפריקה שמאמינים יותר ברבנים. אמר לי, מה? אמרתי לו, לפני פסח, יום יומיים לפני שלושה, תביא את הנתח בשר, תגיד לסבתא, זה בשר שהרב בירך. הרב בירך על זה. הוא אומר, הסבתא כל כך שמחה, כאילו הכניסו ספר תורה לבית. הרב בירך על זה, בטח, זה בטח, ובסיר נפרד תעשי אותו, זה של הרב. רבותיי, וכך היה. אני אומר, אדם צריך למצוא אלף ואחד, לראות איך לשמור על הכבוד של השני. הגמרא אומרת, אתם יודעים, שבוע הבא אנחנו נכנסים לי"ז בתמוז. המדרש אומר, אמר רבי אליעזר, בואו ראה כמה גדולה כוחה של בושה, ברוך הבא רב. שהרי סייע הקדוש ברוך הוא את בר קמצא והחריב את ביתו ושרף את היכלו. זאת אומרת, הכבוד של הבריות, מה קרה שם? אותו בן אדם בכלל, יש טוענים שהוא היה, לא משנה, אבל אל תבייש, אל תבייש. הגמרא אומרת, גדול, הונאת דברים לא ניתנה לי שבון, לא ניתן לי שבון, ציירת אותו, ביישת אותו. שואל, השיטה, רבנו חננל, הוא בא בשיטה מקובצת, הוא אומר, למה לא ניתן לי שבון? אפשר לבקש מחילה. הוא אומר, גם אם תבקש מחילה, הפצע, הפצע נשאר. הפצע נשאר. אני רק רוצה לסיים, ברשות הרב, כותב החזון איש באיגרת שלו, איגרת למד ג', נהנה אני לשמח ליבות בני אדם, ומאוד חובתי להיזהר מלגרום אי נעימות לבני אדם, אף לרגע אחד. לא, אל תגרום לו אי נעימות. גם אם, בואו נתחזק בדבר הזה, בן אדם לחברו, בבית, בבית הכנסת, בעבודה, בכל מקום שאנחנו הולכים, ובטוחני שאם אנחנו נהיה מאוחדים, נהיה יד אחת, הקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו, נזכה לגבי.